המוטו של משפחה זה החברים שאנחנו בוחרים. זה כחוט השני מהיום שפתחנו את המקום, מהיום שנפתחה הדלת. החלטנו שאנחנו עושים יום חברה במלון שלהם במצפה רמון. כשנפתחה הדלת אתה קיבלת וואו. אני החלטה לבוא ולקחת משימה עסקית ולנסות לפתח אותה. יש שקט ואווירה שנותנת לך את האפשרות לעשות את הכל ביחד. יש שולחן ארוך וגדול שכל האורחים יושבים מסביב לשולחן. המקום כאן נותן להם להתחבר, להיות בזמן איחוד ביחד. זה תקף למשפחות וזה תקף לחברות שבאות. אתה יוצר חברויות חדשות מיפן ומאוסטריה ומגרמניה. אנחנו פותחים את הדלת ואנחנו בבית. וזו התחושה שלהם. וזו גם התחושה שלנו.